בוקר טוב, שלום לכולם. אנחנו ממשיכים היום בסדרה שלנו על פרקי אבות, בהתאם לרוח הזמן בין פסח לשבועות. אנחנו במפגש השני, שיעסוק בה, בהשפעות זרות ופולמוסים כיתתיים. ואני אזכיר שאתמול תיארנו את המבנה של המסכת, תיארנו את השתלשלות הסיפור לפי החלק הראשון של המסכת. ובעצם ראינו שהסיפור על מסירת התורה ניתן מתוך נקודת מבט, אפשר לקרוא לזה של הזרם של הפרושים, שבמוקד שלו תפיסה של מסורת, בניגוד לתפיסתם של הצדוקים וקבוצות מתחרות אחרות במהלך יהדות בית. שני, קצת נגענו בהקשר היווני של התפיסה של הפרושים, והיום נמשיך ונעמיק קצת יותר בהקשרים האלה של המחלוקות הכיתתיות, בעצם בהיבטים התיאולוגים של המחלוקת בין הקבוצות השונות ואני אה, חושב שנצליח אפילו לעקוב אחרי התפתחויות של תפיסות יסוד ביהדות כפי שמאוחר יותר הפכו להיות תפיסות מובנות מאליהם אבל עמדו במחלוקת בין הקבוצות השונות בתקופת, בתקופת בית שני. אז אני מזכיר שהתחלנו עם התורה שניתנה למשה מסיני ואחר כך המשכנו הלאה לאנשי כנסת הגדולה ואז בין אנשי כנסת הגדולה לבין הזוגות כן? יש שני אה, אה, משתתפים, כן? הראשון, והם לא זוגות, הם אחד אחרי השני. הראשון, אה, שמעון הצדיק, והשני, אנטיגונוס איש סוכו. עכשיו, אה, מה אנחנו יודעים על שמעון הצדיק ועל אנטיגונוס איש סוכו? אז דבר ראשון כבר בלי שיש לנו שום רקע, מיד אנחנו רואים. טוב, אנטיגונוס זה כבר שם יווני. אכן, אנחנו נמצאים עכשיו בסביבות המאה השלישית. או תחילת המאה השנייה לפני הספירה, כלומר באותה תקופת ביניים, בין הכיבוש ההלניסטי של אלכסנדר מוקדון, של כל המרחב כולל ארץ ישראל, ולפני התקופה החשמונאית. וזו תקופה שאנחנו לא יודעים עליה הרבה, אבל כן חשוב לנצל את הידע שיש לנו, כדי להבין את תורתם של אותם שני אנשים, שמעון הצדיק ואנטיגונוס איש סוכו. עכשיו, מה אנחנו יודעים על שמעון הצדיק? אז שמעון הצדיק כנראה הוא אותו שמעון הכהן הגדול שמוזכר בספרו של בן התקופה בן סירה, עוד ספר חוכמה שאנחנו מכירים מן התקופה הזאת, ויהושע בן סירא כתב ספרות חוכמה שממשיכה את ספר משלי, אבל יש בה אלמנטים חדשים, .Uh, הוא נידון בסדרה קודמת פה בסדר בוקר. בכל מקרה, מה אומר על שמעון הכהן הגדול בן סירה? הוא כותב עליו גדול איכיו ותפארת עמו שמעון בן יוחנן הכהן הגדול אשר בדורו נפקד הבית ובימיו חוזק ההיכל הדואג לעמו מחטף ומחזק עירו מצר. כבר אנחנו רואים שהכהן הגדול זה לא סתם תפקיד של כהן גדול, זה תפקיד האופייני, ב, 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 לפחות בחלק הראשון של תקופת בית שני, שמנהיג העם היה הכהן הגדול. ואותו שמעון הוא באמת מנהיג, הוא מנהיג העם והוא, והוא עושה פעולות פוליטיות, הוא מחזק את העיר, כן? מה אנחנו עוד יודעים על שמעון הזה? כנראה מבן סירה. ש, שחוץ מאמרות חוכמה גם הוא מכניס עניינים אקטואליים כמו שבח הכהן הגדול או כמו שבח משפחת בני צדוק, כלומר שהכהן הגדול נמצא אה, מבית צדוק. ומה עוד אנחנו יודעים על אה, שמעון הצדיק? אנחנו מכירים את המימרה שלו, היא לא בפניכם, אבל היא מוכרת למדי. על שלושה דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. הנה לנו תפיסה שנראה שהיא מייצגת היטב את העולם, הייתי קורא לזה השמרני, הכהני, הקלאסי, אלה היסודות, כן? על זה בנוי, בנויה החברה, כן? הנהגה ש, שמורכבת מי, כמובן מידע מי של התורה, מעבודה, כלומר... עבודת המקדש, שזה מוקד הסמכות והשלטון של הכהנים, וגם גמילות, גם גמילות חסדים, שזה חלק מן התפקיד, חלק מן התפקיד שלהם. אז אנחנו עוד לא נמצאים בעולם כיתתי. אנחנו עוד נמצאים בעולם של הנהגה כהנית. זה העולם היהודי שיש לנו בתקופה ההלניסטית, מהמעט שאנחנו יכולים להגיד עליו. ואז אנחנו מגיעים לאנטיגונוס איש סוכו, ובואו נראה מה הוא אומר, חוץ מהשם היווני שלו, מה עוד אנחנו יודעים להגיד עליו? הוא היה אומר, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב. על מנת לקבל פרס, אלא הבו כעבדים המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס, והיא מורה שמיים עליכם. אז דבר ראשון, כמו תמיד כשחוקרים טקסט, הדבר הראשון שצריך לעשות זה לברר את הנוסח שלו, והנוסח שבפניכם הוא לא בדיוק הנוסח שיש לנו בכתבי היד, ומעניין לחשוב על המשמעות של ההבדל, אני אציין את ההבדל, כן? הוא אומר, אלא הבו כעבדים, ככה יש לנו בכתבי היד, <coughs> סליחה, אלא הבו כעבדים המשמשים את הרב, על מנת שלא לקבל פרס, כן? וזו אמירה קיצונית יותר, זה לא רק שלא על מנת לקבל פרס, אלא על מנת שלא, זאת אומרת, עבודת העבד את האדון איננה מכוונת לקראת קבלת פרס. אז זה הנקודה הראשונה. אבל הנקודה המרכזית כדי להבין את המימרה של אנטיגונוס איש סוכו היא מה הכוונה בדברים, מה הכוונה במונח? פרס, ‫במיל... כן? בעברית של היום אנחנו רואים פרס כאיזשהו, כן, זכייה מאיזה משהו ‫שקיבלת כן, בהפתעה, זה לא משהו שבהכרח מגיע לך, זכית בפיס, משהו מן הסוג הזה. אבל זאת איננה המשמעות המקורית של המילה פרס. פרס זה מנה, כן? זה חלק. ובעצם כאן מה שאנטיגונוס איסוכו... רומז לנו זה לשני סוגים של עבדים, ובאמת במחקר של העבדות של העת עתיקה אנחנו יכולים לדבר על כמה מודלים של עבדים. עבד אחד הוא עבד שיש לו הסדר מזונות קבוע עם האדון שלו, זאת אומרת הוא יודע, יש לו את הקצבה הבטוחה שלו, כן? פרס היינו קוראים לזה קצבה בעברית של, של, שלנו, זאת אומרת אל תהיה כמו עבד ש... עובד בגלל שהוא יודע שיש לו איזושהי אה, אה, משכורת כזאת שהוא מקבל באופן קבוע. ל בעצם אתה צריך לדעת שאתה כמו עבד שלא זכאי לקצבה. רגע, עכשיו נשאלת השאלה, כן, מה עומד מאחורי התפיסה הזאת? האם יש כאן תפיסה של אין שכר ועונש בכלל? כלומר, כמובן שהוא מדבר על היחס בין אדם לבין אלוהים, כן? מה תפיסתו של אנטיגונוס אה, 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 איסוכו? הוא אומר, אתה... אתה עושה את זה ותלא תקבל שכר ואין דבר כזה שכר ועונש ולאלוהים לא אכפת אם אתה עובד אצלו או לא עובד אצלו והוא לא מעניש לא, או לא, אה, אה, לא מזכה אותך ולא נותן לך שכר. אז כדי לחשוב על הפרשנות המדויקת של דברי אנטיגונוס איסוכו שווה שוב להשוות בינו לבין פחות או יותר בין תקופתו בין סירה שבדיוק מתפלמס עם עמדות שסבורות שאין שכר. כן? והוא כותב כנגד אה, חסרי לב יבינו אלה וגבר פוטה יחשוב זאת. מה אותם חסרי לב חושבים? כן? אל תאמר מאל נסתרתי ובמרום מי יזכרני. גם עליי לא ישים לב ובדרכי מי יתבונן. אם חטאתי לא תראייני עין. או אם יכזב בכל סתר מי יודע. מעשי צדק מי יגידנו. ותקוות מה כי עצור חוק. ברור שבן סירה מוטרד מתפיסות ש... הן שוללות השגחה. והוא אומר, אל תאמר את זה, זו תפיסה של פטי, בוודאי שיש השגחה. אז האם בן סירה ואנטיגונוס חולקים אחד על השני? אני חושב שקריאה מדויקת של שניהם דווקא תראה לנו שהם שותפים באותו עולם, אבל שמתמודדים עם אותה בעיה. הבעיה הבסיסית היא כמובן... היעדר הסבירות של השכר והעונש, אנחנו לא בעולם המקראי שבו אתה יכול להגיד והיה אם שמוע תשמע, כן, ונתתי גשמכם בעתם, שיש איזה הסדר שהצדדים שלו ברורים. מה נעשה? אתה יכול לקיים את דברי התורה, אתה יכול ללכת בדרכים טובות, ואתה לא תראה איפה השכר מגיע לך. אז יש כאלה שנותנים פתרון קיצוני של אין השגחה בכלל, מה שאנחנו נקרא אחר כך תפיסות אפיקוריות כן, של אפיקורוס ששולל את ההשגחה לחלוטין, אבל הוגים כמו בן סירה צריכים להגיד, רגע, אתה בעצם, אה, יש השגחה, אבל אתה צריך להיות יותר, יותר אה, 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 מתון, יותר, אה, אה, תפיסה קצת יותר מורכבת של ההשגחה. ואני חושב שהתפיסה של בן סירה באה לידי ביטוי במקום נוסף, שבו הוא אומר, צדקת איש כחותם עמו. וחסד אדם כאישון ייצור. כלומר, האל אוסף את הצדקת איש, אוסף את ההתנהגות ושומר אותה אצלו. כן? הוא לא באופן קבוע, עשית יום אחד התנהגת טוב, מיד אלוהים נותן לך שכר. לא, זה תהליך יותר מסובך, שאנחנו לא בדיוק יודעים את המתמטיקה ואת השיקולים, אבל בסופו של דבר האל שומר אצלו את כל הצדקת האיש, ובסופו של דבר... מוסיף לנו בן סירה, אחר יקום וישלם להם. בסופו של דבר, הוא ימצא את ההזדמנות לשלם את השכר. אני נדמה לי שזה בעצם גם המסר של אנטיגונוס איסוכו, שהוא אומר ש... העבד לא יכול להניח שהוא יקבל את המנה שלו באופן קבוע וסדיר, השכר יתקבל, השכר יתקבל בהמשך. אם כן, אנחנו נמצאים בעולם, פחות או יותר במאה השלישית לפני הספירה, שבו אנחנו נמצאים בתפיסה בסיסית וכנראה מוסכמת בין החכמים הללו לגבי הנהגתו של האל, השגחתו של האל בעולם, ובאופן בסיסי השכר, אבל איך בדיוק יבוא, לי, איך בדיוק השכר יבוא לידי ביטוי, בזה הם, זה בדיוק אמרת החוכמה בלהגיד, אל תהיה ילדותי, אל תחשוב שמיד תקבל את השכר שלך באופן קבוע ומסודר, צריך להיות קצת יותר מתוחכמים, צריך להיות קצת יותר, קצת יותר סבלניים. מה שמעניין זה לראות איך המשפט, הרעיון של אנטיגונוש איסוכו מתגלגל בתקופות מאוחרות יותר. ואז אנחנו נראה שהמימרה שלו מתפרשת במשמעות חדשה, והמשמעות החדשה הזאת משקפת שאלות חדשות שצפות ועולות בין היהודים של התקופה. ובשביל זה בואו נראה את הגרסה המורחבת יותר שמופיעה בספר, כן, אבו רבי נתן, כן, זה המעין הרחבות על ספר, פרקי אבות, חלק יש פירושים, חלק מאימרות מקבילות, השלמות, זה כמו תלמוד על ספר, על פרקי אבות אפשר לקרוא לזה, וכאן מספר לנו אבו רבי נתן סיפור מרתק, בעצם ניסיון להסביר מניין צצה הכיתתיות של בית שני, ולפי עבוד דה נתן, המשפט הזה של אנטיגנוש איסוכו, שחי רגע אחד לפני התקופה החשמונאית, רגע אחד לפני הפיצול הכיתתי, היא הגרעין של המחלוקות הגדולות בין הכיתות. אנטיגנוש איסוכו, היו לו שני תלמידים שהיו שונים בדבריו, והיו שונים לתלמידים ותלמידים לתלמידים. עמדו ודקדקו אחריהם ואמרו, מה ראו אבותינו לומר דבר זה? אפשר, כלומר אנטיגונוס איססוכה, אפשר שיעשה פועל מלאכה כל היום ולא ייטול שכרו ערבית? אלא אילו היה, היו יודעים אבותינו שיש עולם אחר ויש תחיית המתים, לא היו אומרים כך. עמדו ופרשו מן התורה ונפרצו מהם שתי פרצות, צדוקים וביתוסים. צדוקים על שום צדוק, ביתוסים על שם בייטוס. והיו משתמשים בכלי כסף וכלי זהב כל ימיהם, שלא הייתה דעתן גסה עליהם, אלא צדוקים אומרים, מסורת היא ביד פרושים, שהם מצערים עצמם בעולם הזה, ובעולם הבא אין להם כלום. זה טקסט מאוד מאוד עשיר, ומה שמדהים, שלמרות שזה טקסט תלמודי מאוחר, הוא משקף מסורות וידיעות מתקופת בית. שני נתחיל בכך שהוא בעצם רומז לנו לקיומן של שלוש כתות, של פרושים, צדוקים וביתוסים. שזה מקביל לחלוקה המשולשת שאנחנו מכירים מיוספוס ועוד רגע נראה אותה, צד... פרושים, צדוקים ואיסיים. והפרשנים החוקרים כמובן התלבטו האם ביתוסים ואיסיים הם אותו דבר, האם זה שמות שונים לאותה קבוצה, אה, זה שאלה שלא נעסוק בה כרגע. בכל מקרה יש לנו אינדיקציה בטקסט הזה ל... להתפצלות לשלוש. <coughs> <coughs> נקודה נוספת, זה נקודת המחלוקת שמוצגת כאן בין הצדוקים. בין הפרושים לבין הצדוקים ובייטוסים. וה... נשים לב מה קרה פה למימרה של אנטיגונוס איש סוכו, ואיך בעצם הסיטו אותה להקשר חדש, ויש פה שני מימדים ששווה לשים לב אליהם. אנטיגונוס איש סוכו דיבר על עבד, כן? היחס בין עבד לאדון. כמובן שעבד שייך לאדון שלו, והוא תלוי לחלוטין באדון שלו. ולכן גם מה הוא יאכל ומתי הוא יקבל את האוכל שלו, ואם האדון יחליט לא לתת אוכל לעבד שלו, זה הכל חלק מן המציאות המוכרת במערכת היחסים בין עבד לבין אדון. אבל שימו לב שהפרשנים המאוחרים יותר, כן, או האופן שבו זה התגלגל, ניסחו את המערכת היחסים לא כעבד ואדון, אלא כפועל ובעל הבית. כן, אפשר שיעשה פועל מלאכה כל היום ולא יטול שכרו ערבית? ברגע שזה הדימוי, גם הציפיות משתנות. והציפיות כמובן, אם פועל נכנס לעבוד, מדי יום ביומו, זה פועל יום, זאת אומרת, הוא בא בבוקר, שוכרים אותו בבוקר ובערב הוא חוזר הביתה, חובה על האדון לשלם לו את שכרו בסוף היום. יש פה מערכת יחסים, שהיא בדיוק מערכת היחסים של פרס, כלומר של קצבה קבועה, והנה העיבוד הזה גם משפיע על ה... יש לו השלכות תיאולוגיות, כן? הדימוי שבו אנחנו משתמשים כדי לתאר את מערכת היחסים בין בני אדם לבין אלוהים, יש לו השלכות תיאולוגיות. כי לפי הדימוי, כי לפי הדימוי הזה של פועלים שעובדים, והם בסופו של דבר בחרו לעבוד אצל בעל הבית על מנת לקבל שכר, הרי זאת הסיבה שהפועל עובד אצל בעל הבית. זאת אומרת שגם אנחנו יודעים שהמשכורת מגיעה בסוף היום וגם שהכרח מצד הצדק, ההכרח הכי בסיסי הוא שיהיה לנו, כן, שיהיה לנו תשלום בסוף היום ושאנשים יקבלו פיצוי על, על העבודה שלהם. אם כך, בעקבות זאת, כן, הטיעון מוסט מן השאלה הכללית שהעסיקה גם במקרא וגם את בן סירה ואת אנטיגונוש איסוכו, איך אנחנו מזהים את שכרו של האל, בלי שאף אחד אה, בצורה מפורשת הכחיש אה, את העובדה שהאל משלם שכר, לשאלה אחרת, והיא פתאום הופכת להיות שאלת עולם הבא, למה? כי לפי המודל של פועל ותשלום, אז בסוף החיים שלך מגיע תשלום, וזה אמור להיות בעולם הבא. אז אם כן, אם אין תשלום בעולם הבא, כן, הא, אין שום מערכת של שכר ועונש. וזה בעצם מה שהסיקו הצדוקים והבייטוסים מתורתו של אנטיגנוש איסוכו. עכשיו, הם לא פרשו אותו מדויק, כי הם, הם שינו את התפיסה, ובעצם הם העמיסו, וזאת הנקודה המעניינת, הם העמיסו על שאלת אה, השגחת האל, שאלה אחרת, שנוגעת לשאלה של מה גורל הנפשות אחרי... המוות, כן, זאת שאלה שלא הטרידה את אנטיגונוס איש סוכו, ולא הטרידה את בן סירה, וגם לא מטרידה את המקרא. אנחנו יודעים על זה שהמקרא לא עוסק בשאלת מה גורל האדם אחרי מותו, אבל פתאום בקרב דורות מאוחרים יותר, זאת כן שאלה שמעסיקה אותם, והם שואבים מאנטיגונוס איזושהי תפיסה מסוימת לגבי, לגבי העובדה שאין עולם. הבא. אז מאיפה מגיע באמת, הרק, מה הרקע לפולמוס הזה בין הקבוצות השונות בעניין יש עולם הבא או אין עולם הבא? רק אני צריך להגיד שבעולמם, רק כדי להבהיר את המושגים, בעולמם של חכמים המושג תחיית המתים ועולם הבא זה אותו דבר. כלומר עולם הבא זה העולם של סוף, כן? סוף אה, ההיסטוריה כאשר האנשים ישובו לחיות. אז מה הרקע לפולמוס הזה? ושוב אני אומר, העולם של אנטיגונוס ושל בן סירה לא מספק לנו רקע לפולמוס לגבי, לרקע תיאולוגי כזה, כזה משוכלל לפולמוס הזה על עתיד גורל, גורל הנשמות. אז כשיוספוס צריך לספר, כן, כשאנחנו מגיעים לאופן שבו יוספוס מספר לנו על שלוש הקטות, כן? אז הוא באמת, הוא עושה את זה כמה פעמים בספרים שלו, הבאתי רק פעם אחת שהוא עושה את זה בספר מלחמת היהודים, מלחמת היהודים, סליחה, ספר שני. בין השאר הוא מדבר על המחלוקת הגדולה לגבי גורל הנשמות. והוא מתחיל באיסיים, ואני כבר אגלה לכם, הוא מתחיל באיסיים, כי זאת העמדה שהוא הכי מזדהה איתה, וזה אנחנו יודעים שכשהוא צריך לדבר על, כשיוספוס עצמו מביע את דעתו במקומות שונים ב... בספרים שלו, הדעה שלו היא הדומה ביותר לתפיסה של האיסיים. ובכן, מהי התפיסה של העיסים? הנה הם האיסיים, מאמינים באמונה שלמה, כי הגופות קלים, יען אשר אין חומרה מתקיים, אולם הנשמות תישארנה לנצח ומוות לא ישלוט בהן. יען כי צמחו מהאור העליון, האייטר, כן, זו מילה יוונית, ובלהטי הטבע נמשכו אל הגופות כמו אל בית כלא, זה דימוי יווני מאוד מוכר, כן, זה משחק מילים, כן, גוף ובית כלא, זה מילים מאוד דומות ביוונית, סומה וסמה. ואחרי עוזבן את מוסרות הבשר כאילו הן נמלטות לחופשי מעבדות ארוכה ומתנשאות בשמחה למרום. עכשיו, והוא ממשיך, והוא ממשיך לדבר על זה והוא אומר, וזאת היא גם דעת אלוהים, התיאולוגיה, אשר העיסיים מלמדים בדברם על הנשמה, כן? ויוספוס אומר את זה במפורש ולא הבאתי, הוא מביא על זה דיון, ציטוט מאוד דור, יוספוס אומר במפורש, זה בדיוק מה שאנחנו מכירים מן העולם היווני. התפיסה של מה שנקרא הדואלית, של נשמה, נשמה שקיימת בנפרד מן הגוף, ולהפך, היא מעדיפה להתקיים בנפרד מן הגוף. זאת תפיסה שמוכרת לנו מן העולם היווני באופן ספציפי מאפלטון, שמדבר על זה בפיידון, על הנשמות שמתעלות, שהחומר מושך אותן למעלה, והן מצליחות להתעלות כלפי מעלה, וזאת התפיסה בעצם שיוספוס מח... מייחס לאיסיים. כלומר, נשים לב, יש. עולם הבא, יש חיים אחרי המוות, אבל הם לא תחיית המתים, אלא הם אה, חיים רוחניים בלבד בתוך עולם של נשמות. אוקיי, ואז הוא ממשיך ומספר לנו על התפיסות של שתי הכתות האחרות, ואני אקרא... Uh, הוא מדבר כמה נקודות, נתחיל מן הנקודה שנוגעת לגורל הנשמה אחרי, אחרי המוות ומשתי הכתות הנשארות הפרושים הם האנשים אשר יצא להם שם חכמים, יודעים לבאר את החוקים בהר היטב והם יצרו את הכת הראשונה בין היהודים, הם אומרים כי הכל תלוי בגזרה ובאלוהים ורק מעשה הצדק והופכו נמצאו ברובו בידי האדם. אפס כי הגזרה מסייעת לו בכל דבר, נגיע לזה עוד חמש דקות. והם אומרים כי כל הנשמות אינן קלות אולם רק נשמות הטובים עוברות אל גוף שני ונשמות הרשעים נידונות לאיסורי עולם. זוהי תפיסה שאנחנו נקרא לה תפיסת תחיית המתים. כן, לפרושים הוא מייחס את התפיסה בדבר תחיית המתים, כלומר הוא מדבר על נשמה שקיימת אחר כך, אבל הגורל, השכר שלה דווקא נמצא בחזרה לחיים, חזרה לגוף, בתחייה המחודשת. זאת התפיסה של הפרושים, והתפיסה השלישית של הצדוקים, כן, הם גם כופרים בגזרה, והם... ואה, אה, ואומרים כי אלוהים הוא רחוק ממעשה הרע ואינו משגיח אליו, והם אומרים כי ניתן לאדם לבחור בטוב או ברע, וכל איש פונה אל אחד משני אלה על דעת עצמו, והם, הנה אנחנו מגיעים לנקודה הרלוונטית מבחינתנו, והם כופרים גם בנצח, כן, בהישארות הנשמה, וגם בעונש ובשכר העתידים בשאול. שימו לב שהאופן שבו יוספוס תיאר את הצדוקים, הוא בדיוק האופן שבו האבו אה, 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 דה נתן, תיאר את התפיסה של הצדוקים, כלומר שאין עולם הבא, אם, כן, ואין עולם הבא ואין שכר ועונש בעולם הבא, ולכן הם נהנים מן העולם הזה, כן, זאת, זאת התפיסה, זאת התפיסה של הצדוקים. עכשיו, מאיפה מגיעות שלוש התפיסות הללו? ונשים לב, חשוב מאוד ל, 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 להדגיש את הנקודה הזאת. יוספוס מדבר על עליית הכתות הצד... פחות או יותר בתקופה החשמונאית, כן? וזאת אומרת שאנחנו אומרים, או מדברים על תקופה של אחרי לחצים של התייוונות, ועכשיו פתאום יש שאלה מרכזית שקובעת את הזהות של קבוצות שונות, זו שאלה... מה גורל הנשמה אחרי המוות? אחת מן השאלות, לא השאלה היחידה, אבל אחת מן השאלות המרכזיות, מה גורל הנשמה אחרי המוות? האם היא נשארת כנשמה בלבד? האם היא חוזרת לגוף כמו דעת הפרושים? או האם בכלל אין שום דבר אחרי, אחרי המוות? פתאום השאלה הזאת הופכת להיות שאלה טעונה, והיא לא הייתה שאלה טעונה לא מלכתחילה, כלומר אין לנו שום אינדיקציות שבעולם של המקרא, ובעולם של התקופה הפרסית, ובספרות הקדומה, זאת הופכת להיות שאלה, שאלה מרכזית. אז מה השורש של התפיסות הללו? כן, אז את, מי מכל התפיסות הללו הכי הכי דומה לתפיסה המקראית? זו כנראה התפיסה של הצדוקים, שבאמת אין במקרא אה, התייחסות לעולם הבא בשום צורה, או לקיום של נשמה בפני עצמה, כן, ושכר ועונש של הנשמה אחרי המוות. הצדוקים, בהתאם לעולם המקראי, תופסים את כל מערכת היחסים עם אלוהים בתוך העולם הזה בלבד. התפיסה השנייה של האיסיים, של הדואליזם שאנחנו מכירים מאפלטון, אז באמת אפשר להגיד שזה מושפע ביותר מן העולם היווני שבו החכמים, שבו אה, צמחו הכתות הללו, ובאמת התפיסה, עכשיו יוספוס אומר במפורש את הזהות עם העולם, העולם היווני, צריך להבין שיש לו אינטרס, כי הוא, כן, זה הקהל שלו, כן, אבל בכל זאת נשים לב ש... בדיוק בתקופה שבה שאלת היחס בין היהדות לבין היוונות היא שאלה טעונה, פה מתפתחות תפיסות, מצד אחד תפיסה מקראית, מסורתית, שמרנית של הצדוקים, מצד שני תפיסה דומה לפחות לתפיסה הדואלית, <coughs> <coughs> סליחה, לתפיסה הדואלית של האיסיים, וגם תפיסת תחיית המתים. על איזה רקע? התפיסת תחיית המתים הפכה להיות כל כך מרכזית. הרי אנחנו יודעים אצל החכמים, שמי שלא מאמין בתחיית המתים לא מקבל, כן, אלו שאין להם חלק לעולם הבא, כן, כל האומר אין תחיית המתים מן התורה, למשל זאת התפיסה של החכמים, אז זה הופכת להיות, עוד פעם, זה הופך להיות אבן יסוד בתפיסה של הפרושים ואחר כך של החכמים, כן, ואנחנו גם יודעים, ישו מתפלמס עם הצדוקים סביב עניין תחיית המתים, פאולוס מתפלמס סביב תחיית עניין המתים, קבוצות שונות רבות סביב העניין הזה. איפה אנחנו מוצאים את תחיית המתים בצורה הכי, בצורה הכי משמעותית? יש מקום לטעון שסביב שה... גזרות אנטיוכוס, סביב הרדיפות, כן? שמה יש ביטוי המובהק ביותר להתפתחות של התפיסה היהודית של תחיית המתים. כלומר, סוג של פתרון ביניים, פשרה כזאת בין תפיסות שונות שמצד אחד מתייחסות, מכירות בהפרדה בין גוף לבין נשמה, שיש משהו אחרי המוות. מצד שני, התפיסה הזאת, הגורל האולטימטיבי לא נמצא באיזשהו עולם אחר, אני נמצא בעולם הזה, בעולם הגופני עצמו, זו תפיסת פשרה. איך אנחנו רואים את זה בעולם? של, uh, בתקופה סביב uh, גזרות אנטיוכוס, אנחנו רואים את זה בצורה מאוד חזקה גם בספר דניאל, שכן uh, יש פסוק אחד שבו דניאל י"ב כותב ורבים מישני אדמת עפר יקיצו, כן? זאת אומרת, החזרה לחיים. וצריך להבין, בתקופה של רדיפות, בתקופה של, uh, הייתי אומר, הסתר פנים uh, דתי, אז... היהודים נאחזים בתקווה לשוב לחיות. והמקום הכי ברור שאנחנו רואים את זה, זה בספר מכבים ב', שבו מתואר לנו שאנטיוכוס כן, מנסה לכפות על, על יהודים ועל ילדים לעבוד עבודה זרה, או לנסח יין, והם, או לאכול חזיר, והם אומרים לו, אתה חושב שאתה שולט עלינו בעולם הזה, האל עוד יחיה אותנו מחדש, ואנחנו נשוב לחיים בעולם הבא. אז אנחנו רואים את... זה העולם. שבתוכו מתגבשות תפיסות שונות לגבי, לגבי אחריתו של האדם. ולכן, אחרי שהתפיסות האלה מתפתחות, כן, אם אני חוזר לסיפור על אנטיגונוס איש סוכר, אחרי שהתפיסות האלה, סליחה, מתפתחות, אז אנחנו יכולים אה, לפרש מחדש, כן, את המימרה על יש פרס או אין פרס, כמחלוקת בעצם בשאלה האם יש... האם, מה גורל הנשמה אחרי, אחרית, אחרי מותה ואחרית הימים וזה פתאום הופך להיות שאלה ואני חושב שרק אפשר להבין את המטען של השאלה הזאת באמת רק, אך ורק אם אנחנו חיים בתוך עולם שבו יש לנו מפגש בין מסורות שונות מאוד מבחינה תיאולוגית לגבי קיומה של נשמה לגבי ההבחנה בין גוף לבין נשמה ו בקצרה ניגע בנקודת המחלוקת השנייה, אבל אני רוצה לעשות את זה דרך דברי רבי עקיבא. רבי, יש פה יחידה בפרק ג' עם דברי רבי עקיבא, ויש לנו, אני רוצה להתייחס בקצרה לשתי המשניות האחרונות. הוא היה אומר, שימו לב שבמשנת ט"ז, החלק האחרון של דברי רבי עקיבא, הוא בעצם מתייחס לשני האתגרים התיאולוגיים שהתייחסנו אליהם לפני כן, מתוך נקודת מבט של הפרושים. דבר ראשון, אני, אני אגיד מראש, ואז אתם תראו איך זה בא לידי ביטוי במשנה. דבר ראשון, הוא אומר, אלוהים משגיח. יש שכר ועונש, אבל קשה מאוד לעקוב אחרי המערכת הזאת ואחרי שיקולי השכר והעונש ומתי זה מתקבל ומתי לא. ודבר שני, יש עולם הבא, ובסופו של דבר השכר האולטימטיבי יגיע בעולם הבא. איך אנחנו רואים את זה? הוא היה אומר, הכל נתון בערבון ומצודה פרוסה על כל החיים. החנות פתוחה, והחנוונים מקיף, והפנקס פתוח, והיד כותבת, וכל הרוצה ללוות יבוא וילווה, והגבאים מחזרים תדיר בכל יום, ונפרעים מן אדם מדעתו ושלו מדעתו. כלומר, אנחנו במערכת יחסים של חוב עם אלוהים, ולפעמים הם יגבו והם יחליטו מתי הם גובים ומתי הם לא גובים. כן, אנחנו זה כבר לא עבד ואדון, אנחנו לא מדברים פה על דימוי של פועל ובעל הבית, אנחנו מדברים פה על דימוי של חובות ופנקס, ואיך אנחנו מסדירים את החובות הללו. אבל בסופו של דבר, אחרי כל זה, מסיים רבי עקיבא במשפט, כן, והכל מתוקן. לסעודה, הכל מתוקן לסעודה זה ביטוי שכמובן רומז לנו מה זה הסעודה, הסעודה זה הסעודה של אחרית הימים והנה זה ממש רומז לנו למשנה שמופיעה בפרק הבא בפרקי אבות רבי יעקב אומר העולם הזה דומה לפרוסדור בפני העולם הבא, התקן עצמך בפרוסדור כדי שתיכנס לטרקלין, כמובן הטרקלין זה אזור ה... האכילה, הטריקלינוס, המקום, החדר היפה והגדול שבו נמצאות הכורסאות בבית הרומי ושם מתקיימת הסעודה ולפני שנכנסים לטרקלין, כלומר, וזה אחרית הימים, כן, זה העולם הבא, אתה צריך להתכונן בפרוסדור, ב, כן, במסדרון שמוביל אל הטרקלין ובעצם רבי עקיבא אומר כל המערכת החובות האלה שאנחנו מסדרים, כן, היא בסופו של דבר כדי שנוכל להגיע לסעודה. זה על בסיס התפיסה של אה, הפרושים לגבי קיומו של עולם הבא ולגבי, ה, ה, הח, ה, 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 שוב, במובן של חכמים, עולם הבא במובן של תחיית המתים. אה, בנקודה הזאת של טיב השכר והעונש, שווה שוב להזכיר את דברי יוסף, וזה נחזור לנקודות שדילגנו אה, עליהן. יוספוס מציג בעצם שלוש תפיסות של השגחה של אלוהים. לפי התפיסה של האיסיים, כן, שמופיע במקומות אחרים, הוא אומר מה שאנחנו קוראים תפיסת הגזרה הקדומה, כן? ותפיסת הגזרה הקדומה היא בדיוק מוכרת לנו מספרות קומראן, וזה נושא בפני עצמו, זה אפשר לראות שיוספוס תרגם את תפיסת הגזרה הקדומה שמופיעה לנו בקומראן, כלומר שכל אדם מראש נועד לכיוון מסוים. הוא תרגם את זה למושגים יוונים, אני רק רוצה להצביע, ולעומת זאת, לפי תפיסת הצדוקים, כן, בעצם לאדם יש בחירה חופשית לחלוטין, כן, והוא אומר את זה, לאדם ניתן לבחור בטוב או ברע. לעומת זאת, התפיסה של הפרושים היא תפיסת ביניים, היא תפיסה שמזוהה עם הסטואה. כן, התפיסה של הסטואים, שמצד אחד יש השגחה, המושג ממש מביא מושג סטואי, הם זה הגזירה, אבל מצד שני, כן, האדם עדיין, למרות שיש גזירה כללית, האדם עדיין יש לו יכולת בחירה בתוך זה. הדימוי שהסטואים מביאים לעניין הזה, שאנחנו כבני אדם, אנחנו כמו כלבים שקשורים לכרכרה. הכרכרה תגיע. והיא רצה, ואנחנו בתור בני אדם נגררים אחרי הכרכרה, אבל אנחנו, כן, סליחה, אנחנו כמו כלב שקשור, קשור, נגררים אחרי הכרכרה, אז אנחנו בסוף נגיע, אבל ההחלטה היא שלנו, אם אנחנו רוצים לשתף פעולה וללכת בנחת, או להיגרר ולסבול תוך כדי שאנחנו חלק מן התנועה הכללית הזאת. הרעיון הזה מסוכם גם כן בדבריו של רבי עקיבא, בלשון אחרת, כן, הכל צפוי והרשות נתונה. זה הפרדוקס הגדול, כן משנת ט"ו, זה הפרדוקס הגדול של רבי עקיבא, שמנסה לתת דעת עמדת ביניים בתפיסה של השגחה ובחירה, והעמדת ביניים הזאת היא העמדה שמוכרת לנו גם מן העולם היווני, מן הפילוסופיה הסטואית, ויוספוס מחבר לנו את הדברים ביחד, והנה אנחנו רואים שהתפיסות שה, הולכות ולהיות מוגדרות יותר, גם מבחינת גורל האדם, גם מבחינת טיב ההשגחה. זה תהליך שהחכמים הולכים ומשכללים מול, ויוצרים ויכוחים, וזה משקף לנו עוד הפעם את התפתחות התפיסות של החכמים בתוך העולם היווני-רומי. אז הנה הייתה לנו הזדמנות היום לראות עוד היבט של פולמוס וכיתתי, איך הוא משתקף בפרקי אבות, איך הוא משתקף בהתפתחות בין אנטיגונוס איסוכו לרבי עקיבא, ו... אנחנו נמשיך ונראה היבטים אחרים של התגובה של החכמים לעולם הפוליטי והאידיאולוגי מסביבה במפגשים הבאים שלנו, ועכשיו נעבור לשלב השאלות. אה, כן, אז בני שואל את השאלה המתבקשת. האם עניין הגמול מעבר לעולם הזה לא מופיע כבר אצל הנביאים, למשל אצל יחזקאל, בחזון העצמות היבשות? זה כמובן המקום, המקור המתבקש, אבל צריך להגיד את האמת. חזון העצמות היבשות הוא חזון לאומי על תחיית העם כעם, הוא לא חזון פרטי על תחיית המתים, והוא סוג של משל מאוד ברור שהרוח תחזור אל העם והעם יחזור מן הגלות. הרי זאת השאלה שמעסיקה. אז זה, זה דימוי? אבל זו לא תפיסה תיאולוגית שלוקחת בחשבון את השאלה מה גורל הנשמה לאחר, ה, לאחר המוות. עכשיו, שאול מעלה את שמואל מן המתים, אז כי יש קיום לאחר המוות גם במקרא, בוודאי שיש קיום לאחר המוות. כן, אתה לא יכול, אי אפשר להשתחרר מן התפיסה הזאת. השאלה היא באיזה מידה העמדה הזאת היא משוכללת ומפורטת. כלומר, העם... בעולם העתיק אנחנו היינו אומרים שאנשים אחרי המוות הם כמו צל. כן, נשאר מהם איזשהו שריד, כן, ואיזשהו צל שממשיך וטועה בתוך איזשהו עולם. אבל נשים לב שאין מערכת של שכר ועונש בעולם הבא. אנחנו לא כמו דנטה, כן, עם התיאור הכי מפורסם של באיזה מקום בתוך העולמות, כן, אתה נמצא, אם אתה נמצא בגן עדן, כן, או אתה נמצא בגהנום, או באיזה רמה. כל המערכת הזאת לא מוכרת מן המקרא, עדיין יש. שרידים כאילו של האדם המלא בתוך איזה צל מן העולם הבא ואפשר ליצור איתם קשר, זה אנחנו מכירים גם מן האודיסאה כמובן, כשאודיסאוס יורד לעולם המתים ושוב, אין שם ההבחנות שהייתי אומר משוכללות מדי, לא לגבי הנשמה, בוודאי אין תפיסה של הנשמה כמהות. והדבר העיקרי שעליו האדם צריך לשמר, ובסופו של דבר השאיפה שלו, כן, זה לברוח מן הכלא של הגוף ולחיות בתוך עולם הנשמות. זאת איננה תפיסה שמוכרת מן המקרא, ולכן גם תפיסות של שכר ועונש סביב קיומה של הנשמה אינן מוכרות, אינן מוכרות מן המקרא. שואל צביקה, על פי התיאור של התפיסות השונות של הקטות, האם לדעתך קהלת היה צדוקי? אז האמת היא שזאת הערה מצוינת, אבל למה? כי אנחנו אומרים, אנחנו לא יודעים מה נפש עולה היא למטה, או יורדת היא למטה, מה ההבדל בין אדם לבין בהמה, כן, כן, בקיצור אנחנו לא הולכים לשום מקום, נכון? והפסימיות הזאת של קהלת נוגעת באמת בעובדה שבסוף הכל נגמר בעצם, וזה נגמר עם המוות. נכון, צביקה, אתה צודק, שבעצם אפשר להגיד שזו תפיסה הצדוקית, אבל אני רוצה להגיד הרבה יותר מזה. גם ספר דברים שאומר, והיה אם שמעתי אל מצוות השם ונתתי, מתר ארצכם בעיתו, כן? וכולי, גם זה התפיסה צדוקית, כי הצדוקים הם בסופו של דבר, וצריך לזכור את זה, הצדוקים הם העמדה הכוהנית, השמרנית. שמשמרת את התפיסות של המקרא בצורה הקרובה ביותר. הם עוד לא עוסקים בכל מיני פיתוחים תיאולוגיים שמתרחשים אחר כך, ולכן מוקד השאלה של שכר ועונש מצוי בעולם הזבא, הוא בעיקר עניין, אה, הוא בעיקר עניין אה, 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 קולקטיבי ולא עניין אישי. כמובן ששכר יכול לקרות לאחרי המוות, כלומר לפי התפיסה המקראית, כן? שכר קורה אחרי המוות לא דרך האדם עצמו אלא דרך הצאצאים שלו. כן? פוקד עוון אבות על בנים ועל בני בנים, על שילשים ועל ריבעים, אז גם עונש וגם שכר, כן? אה, אה, הם עניין של דורות, ובאמת האדם יכול בעולם, שב, בתפיסה שבה... אין לנו עניין של נשמות, או שזה מחוץ לתחום הדיון שלנו, מה קורה לילדים שלנו, זה כמובן יותר חשוב מכל דבר, יותר חשוב מכל דבר אחר, אבל לדעתי זאת תהיה, זאת תהיה התפיסה המקראית. אגב, צריך להגיד, צביקה, שאגב, קהלת, אחד מהאנשים שמטרידים אותי בספר קהלת, והם באמת בעיניי משונים, או צריך לעורר שאלה, וזה מחוץ לתחום, גם הידע שלי וגם התחום של הדיון שלנו כאן, זה שבקהלת אין משפחה. אין לאותו מלך ילדים, כן? אין לך מחשבה על כך שהילדים שלך יכולים להוות באיזשהו מובן שכר או עונש לקיום, לקיום שלך, כן? האם תגמול, שואל שמעון, האם תגמול בעולם הבא יכול לפתור את שאלת צדיק ורע לו? כמובן, כמובן. עכשיו זאת שאלה מעניינת, כן? אני לא הייתי רוצה להגיד שתפיסת העולם הבא נוצרה כדי לענות על שאלת צדיק ורע לו. אנחנו כמובן מכירים, יש מקורות תלמודים די מפורשים. כן? אפשר להזכיר את הסיפור של אלישע בן אבויה, כן? שראה ילד שעולה על העץ, כן? כדי להוריד את ה... לעשות שילוח הקן, כן? כי אבא שלו ביקש ממנו, והילד אה, נופל ומת, ואז אומר אלישע בן אבויה, מה זאת אומרת? גם על מצוות כיבוד הורים וגם על מצוות שילוח הקן, כן? כתוב בתורה, למען יאריכון ימיך על האדמה, כן? אז הוא אומר, כנראה שאין השגחה, כן? אין דין, אין דיין. אין שום, אין שום טעם בלקיים כי אין שום השגחה ואז הוא יוצא לתרבות רעה. ואז אומרת הגמרא, טוב, מה, חבל שאלישע לא ידע את מה שרבי יעקב סיפר לנו, ששכר ועונש העיקריים הם בעולם הבא. כלומר, בהחלט בתוך המסורת התלמודית אפשר לראות את התפיסות של עולם הבא כפתרונות לשאלת צדיק ורע. כן? אני לא בטוח אבל, כלומר, אם מסתכלים בהקשר הפילוסופי הרחב יותר, אם לוקחים בחשבון את התפיסות ה... התפיסות שמובילות לתפיסות דואליסטיות כמו אצל אפלטון, אפלטון לא עסוק בשאלת צדיק ורל, כן, אפלטון עסוק בשאלת מיהו האדם ומה המהות של האדם, כן, ואם, ואז זה מבודד, כן, זה קשור לתפיסה של מה היא, מהו מהות האדם. כן, מה הם האלמנטים presents.. הקבועים במציאות, מה הם האלמנטים המשתנים במציאות. בתוך המערכת הזאת נוצר צורך במובן מסוים לבדל ה.. בין האישיות לבין ההיבטים החומריים שלו, כן, וזה קשור כמובן לתפיסה הכללית של אפלטון על עולם האידאות, ולכן שאלת צדיק ורע לו היא חלק מן העניין, אבל אני לא הייתי אומר שזה ה... האלמנט שיוצר בהכרח את כל הדיון הזה לגבי, לגבי גורל, גורל הנשמות. בסופו של דבר אנחנו רואים שהצדוקים כן, הסתדרו, המשיכו להסתדר יפה עם תפיסה התפיסה הקלאסית, כן, ששכר ועונש הם בעולם הזה, ובהחלט אפשר להסביר את זה, וזה בדיוק מה, זה מה שעשה אנטיגונוס, נכון? הוא אמר חברים, אנטיגונוס לא יתעסק עם העולם הבא, אלא הוא אמר, פשוט תזכרו שזה לא פרס, כלומר זה לא משהו שמגיע באופן קבוע, מתישהו השכר הזה יגיע, כן? אז כמובן, כמובן, נתן פה אה, מזכיר לנו, ויש על זה מחקרים שעושים את ההקבלה הזאת, פלוסר במאמר שלו על שאלת... הרצון החופשי וה, וההשגחה והמושגים הסטואיים מתייחס, כן, נתן מזכיר לנו שזה דומה לדיון שיש לנו במאה ה-16, שוב, זה לא התחום שלי, אבל אני מכיר את זה מן הספרות, כן, בין מרטין לותר לרסמוס לגבי הרצון החופשי והפרדסטינציה, אה, והשאלה היא באיזה קיצוניות. ועכשיו, בשביל זה היינו צריכים להקדיש, רמזתי, כן, שהתפיסה שלה, אה, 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 של קומראן ושל מגילות מדבר יהודה היא באמת תפיסה של... אה, גזירה קדומה, אלא שתפיסות של גזירה קדומה הן תפיסות מורכבות, כן, ואפשר לעשות כל מיני, לסווג אותן, וה... Ee, בסופו של דבר, כן, מה תחום המשחק של האדם בתוך, בתוך הגזרה הקדומה, היא שאלה שבשבילה צריך לדקדק בקריאת ספרות, בקריאת ספרות קומראן, ואני לא, לא רוצה לעשות את זה עכשיו, כמובן לא כשהטקסטים בפנינו, אני חושב, אני מפנה אתכם, אני ממליץ. כן? לעיין במאמרו של אה, פלוסר, שכמובן היה חוקר החשוב של האמונות והדעות בתקופת בית שני, והוא עוסק בשאלת, ה, בשאלת הגזרה הקדומה, והמאפיינים הייחודיים. גם צריך להגיד, אני, אני צריך להוסיף משהו, נוס... גם שהעיסוק למשל בגוף ונפש, גם הדואליות של גוף ונשמה, כן? יש לה וריאציות די שונות בעולם העתיק, ולא לא, לא צריך לב, לערבב ביניהם, לא היה לנו זמן להיכנס להבחנות כאלה, אבל כשבקומראן מדברים על הגורל באחרית הימים, ומדברים על איזה גורל רוחני, זה לא בהכרח אומר שיש להם את התפיסה בדיוק של אפלטון בעניין. בעניין הזה, כרמלה שואלת, ובזה אנחנו נסיים, האם האיסיים מוזכרים בכתבי הקוראן? 아, אה, לא ידוע לי, אני לא מבין ב... ‫לא מבין ב... אה... אה בקוראן, אני, אני לא יודע לענות על השאלה הזאת, אני חושב שלא, כן? ‫וכן אה, צריך, אבל אם כבר אמרת קוראן, אז אני אגיד, אני אדבר על קומראן, שזה מה שחשבתי כששאלת, ש... אה, שהאם האיסיים... שווים או זהים לאנשי כת קומראן, בדיוק קשור לשאלה האם אנחנו, איך אנחנו מבינים את היחס בין התיאור של יוספוס לבין מה שיש לנו במגילות מדבר יהודה, כן? והתיאורים הם לפעמים די שונים. למשל, האיסיים אצל פילון מוזכרים כפציפיסטים, כשונאי מלחמה. כן, בגלל שהם מתנתקים והם לא מוכנים להשתתף בכל הפעילויות הפוליטיות והם נתפסים כפציפיסטים. <coughs> מי שקורא את ספרות קומראן יודע שהם, דבר אחרון שאפשר להגיד עליהם זה פציפיסטים כאחד מהמגילות הגדולות שנמצאו שם זה מלחמת בני אור בפני חושך. זה מאוד מעניין אבל, כן, זה לא אומר שזאת לא אותה קבוצה, זה, זה לפעמים הפרספקטיבה בין, ההבדל בפרספקטיבה בין אנשים שמסתכלים מבחוץ כן, ורואים כת אה, שהיא לא מפריעה כן? ושיש לזה עולם דתי ומאוד עסוקים באיזושהי טהרה וברוחניות, וב לבין מי שנמצא בפנים ומגלים לו כל מיני סודות שלא מגלים לאנשים בחוץ, כמו למשל התפיסה שלהם על החרית המין, כמו המאבק האולטימטיבי בין בני האור לבין בני החושך. אז החוקרים ממש... ממשיכים להתלבט ביחס בין האיסיים לבין כת קומראן. בסך הכל אני חושב שהדבר הנכון הנכ... להגיד הוא שהאיסיים הם... קבוצה די רחבה, כן, מגוונת, שוודאי שכת קומראן היא אחת מן הקבוצות הללו ששייכים לזרם הזה, שהוא באמת נבדל, קיצוני יותר מבחינת התפיסה הדתית שלו, ובאמת אפשר לקרוא לו רוחני יותר, כן, אבל לרוחניות לפעמים גם יש מחירים שבאים לידי ביטוי בחוסר סובלנות, אבל זה כבר מערכת, זה כבר שאלה אחרת, ו... בכך אנחנו מסיימים היום, תודה רבה לכולם, אנחנו נמשיך בשבוע הבא, ניפגש בשבוע הבא לדון במשניות נוספות בפרקי אבות והעולם התרבותי והפוליטי שהוא, שהם משקפים, תודה רבה לכולם ושבת שלום.